הולכים קדימה. זוג מתמטיקאים פרסם מחקר בתחילת החודש, שלפיו אפשר לבנות מכונת זמן ולנסוע בין העבר לעתיד. אבל כפי שתראו מיד בכתבה הבאה, זה לא כל כך פשוט. עמיחי שטיין יצא למסע בין הזמנים. די שתקלידו בגוגל הוכחות למסע בזמן ותקבלו שפע של עדויות על אנשים שטוענים שהצליחו לשחק בשעון. האישה עם הפלאפון, זאת שמשוחחת ברחוב אי שם בתחילת המאה ה-20. ואפילו אזרח נורווגי שמספר שהצליח לנדוד אל העתיד באמצעות, שימו לב, חור תולעת שנפער מתחת לכיור במטבח. ובסופו פגש את עצמו בגיל 70. Det är som tur var då, för jag tänkte det här kommer ingen tro på. Det finns inte en chans att folk kommer tro på det här. Så jag hade ju med mig mobilen så jag kunde filma det. במבט ראשון מדובר בהבל אבלי מוחלט, אבל האם יש סיכוי גם עם קטנטן שהם אכן קרו? האם ייתכן שאפשר להגשים את החלום האנושי, לבנות מכונת זמן ולנסוע אל העבר ואל העתיד? את התשובה לשאלה הזאת, לפחות כרגע, נאלץ למצוא בהווה. נתחיל במסע אל העתיד, החלק הפשוט, ולא רק למתמטיקאים שבינינו. זה שעוד הגאון הממושקף איינשטיין אמר שאפשרי. מסע לעתיד אפשרי במובן הזה שבזמן שבכדור הארץ יחלפו אלפי שנים, הנוסע במהירות האור עליו יחלפו רק חודשים או שנים בודדות. ואז הוא יכול לעשות את המסע שלו, לחזור לכדור הארץ, ובמובן הזה שבכדור הארץ כבר חלפו אלפי שנים, אז הוא נסע לעתיד. אם אתה כאילו נוסע למקום אחר, ועוזב את כדור הארץ, נוסע למקום שבו הזמן נעצר, כאילו, מתקתק הרבה יותר לאט. כל הזמן הולך יותר לאט. שאצלי 2018, על כדור הארץ כבר שנת 3,000, 4,000. הקוסמונאוט הרוסי סרגיי קיקלייב הוא הדוגמה האידיאלית לנוסע בזמן. אחרי שבילה יותר מ-800 ימים בחלל, שם הזמן מהיר יותר מאשר אצלנו כאן על הקרקע, גילה כשחזר אל כדור הארץ שעשה קפיצה של 0.02 אל העתיד. אתה בעצם פגשת כמה נוסעים בזמן בחייך. בהחלט. ראיתי הרבה נוסעים בזמן, אבל כולם היו חלקיקים. חלקיקים זהירים, יסודיים. אנחנו רואים שאותו חלקיק, כשהוא לא נע קרוב למהירות האור, לוקח לו זמן מסוים להתפרק, ושהוא נע קרוב למהירות האור, הזמן שלוקח לו להתפרק הוא ארוך הרבה יותר, כפי שזה נראה לנו. אבל מה לגבי העבר? האם אפשר בכלל לחזור בזמן ואולי לשנות את ההיסטוריה? כאן אגב לא מדובר כלל בעניין פיזיקלי מתוחכם, אלא בפרדוקס לוגי שמונע כל אפשרות לכך. הרעיון זה שאתה יכול לחזור אחורה בזמן, לשנות שם דברים, ואז להגיע קדימה חזרה ולראות מה השתנה. הבעיה היא שככה נתקלים מהר מאוד בפרדוקסים. יש את פרדוקס הסבא הידוע, שאם אני חוזר אחורה ואני הורג את סבא שלי, אז סבא שלי לא היה קיים, ואז אני לא קיים, ואז לא יהיה מי שיחזור אחורה בזמן, ואז אני כן קיים, ואז אני לא, ואז אני כן. אז אנחנו נתקעים. I'm from the future. I came here in a time machine that you invented. Now I need your help to get back to the year 1985. לשנות ההיסטוריה הרחוקה זה בכלל אפילו לא בא בחשבון. לא. לא, זה פנטזיה. לא תוכל להרוג את היטלר. לא תוכל להרוג את היטלר. בוא נגיד, יותר סביר בעיניי שיש יקום חילופי שבו היטלר לא נולד. אז למה למרות האמירות הנחרצות הללו אנחנו מעלים את הנושא? החודש פורסם מאמר מדעי שעורר עדים ברחבי העולם. מתמטיקאי מאוניברסיטת בריטיש קולומביה שבקנדה טענו כי ניתן לבנות מכונת זמן. הכותרות היו מרשימות, אבל האמת נמצאת בפרטים הקטנים. עד כדי כך קטנים שאפילו אלה שמאחורי המחקר מודים זה בלתי אפשרי. Well, the mathematics is realistic, but part of our analysis goes into why we don't expect to ever build one of these. So is it realistic? No, not very. אני יודע שזה מאוד קוסם למבוגרים לחזור לזמן שהם היו צעירים, והצעירים רוצים למהר ולחזור ולהגיע להיות מבוגרים יותר מהר. הפיזיקה וחוקי הטבע לא בדיוק תומכים בזה. How far are you going? About 30 years.
מתים לדמיין לרגע שבכל זאת הצלחנו במשימה הבלתי אפשרית ויצרנו מכונת זמן. האם המאמץ הזה היה כדאי? לפחות על פי הוליווד, לא בטוח. פעם שנסעו לעתיד, החזון של העתיד היה הרבה יותר אופטימי. היום רוב הסרטים שמדברים על העתיד זה עתיד קודר. זה עתיד של אחרי הרס העולם, פוסט-אפוקליפטי. אנחנו מגיעים אל הרס. זה פשוט משקף את איך שאנשים מסתכלים על ההווה שלנו. אם אנשים אופטימיים, אז העתיד נראה יפה. אם אנחנו מודאגים עכשיו מהשתנות האקלים וכל האסונות האחרים שעשויים לקרוא, אז העתיד בסרטים הופך להיות עתיד קודר. אז כנראה המסע בזמן הוא בסך הכל פנטזיה אנושית, אבל נשאיר קצת אופטימיות לסיום. גם לפני איינשטיין חשבו שדברים מסוימים בכתבה הזאת בלתי אפשריים, ואז הכל השתנה. אז אולי בכל זאת, מתישהו בעתיד הרחוק, תהיה לנו הפתעה נעימה.